Holt was getting surrounded from fire. He was the ace, we can't have to give him no, no, Bemel, no, Sassy, Hassig. Marat over the Bemel was her house, and the Holt was her house, and the Lonnen Brennan. He was the ace, they said, machen das, zu brechen das, also sein kleines Spendelach. Nicht ein grober Holt was in the range of fire, aber zu brechen, was zu erangen. Was das in ihm so, da kann der Guff, der Punkt, wie ein Holt was geht in the range of fire, man weiß schon, אז זה איך את הגוף, אז גטי שרעים דרער ונשומה, סברכנם. וזה סברכנם, וברד הזה בספרשטלט, במאסטלס נדפם סברכנם, זה זה נפשע באמץ. זה קליפה. ונבדם דפר נדפם זה סברך. זה זה. ונרמד ברגרי סעריכס, עם פרק למד, ונענו פרק למד עלי, גלט גביסי, בונס, אבל זה בצרח סמבר הנדרה כבר נשבנש בסדר. יש לי גדה כבר אכתגנו, היא בזגנו חמל, כבר שתי דבר. זה אימפרי קלמד, זה מלא אמפנג. ברנגזר, הבדף למד חס, הסוף המד א', עם פרק למד ברנקסר. עד להסטיוס שם הליבי, לקיים מים הרזל, והבש של רוב בפני כל האודם. בואי זה מים הרזל, זה מים הרזל זה מסיך את האובס. אבל דורטן, זה הייתה גפרק מהרם זה שיילה, זה נוסח. נרגיש לי במגדרית. אז הרצרח תעשה אותו עשה תפוס, תעשה קדימה לזה. אז המדרה בגן פרסיניש כנתו עשה תפוס, פרסיניש כנתו עשה יד. אינה לה כסווה יד וסר גזען, שייץ דורסן, אינה ושייץ עם עונהי, אונדה שייץ מתאי. ואז לראי נדם, שזה הפרשתי הבנה. הזולזיים והבש פעל רוב פני כל אודם, זה צווי בכלל, בכלל הצווי עניונים. אין עניינים, אלא ידנו שתי זה נקי מאחס, פונקט ואין גוף. ופונקט ואין גוף, ויד עבר ידוע גביס המילה, ואז אלא אנדר אלא עבר עם דפון כמו אצלם. דקופ את הקעקופ, ודקופ פרטום את על העברים, ועודי הברפסון כמו נגביס נור, זה גזע דווקא נור זה פיס, נור דקופ כמונית. If in that meaning, from again, if they push the cup, they push the money. As it by him, yadar id hat a special mile of a skin under hot a snit. Without yadar id hat a special mile, if in that price, the other cup and the fire, is all under a skin in a ship, they need a reclick of him. In that meaning, that is it. That's the end is bonus. As wait is bonus, but the red doin tanya, אז הרלחמח נעריך כאן חייל מבוס תוצח מצהם. ולמזאת, בסנגבי סעניונים, זה נכנית זה כפרנקל שבקלים. בקל שבקלים, בית זוכנית, הבסנס דמגד לו העניין, פונזיין דווקא מתנאי ברסנן, הבסנס דמגד לו העניין, פונאופרס דפונאי ברסנן, במילה זה אפילו המזד, זה במחת השגיק. מה שאין כן הער, הער יזוכקד עם כל דף מיסנוח בארץ ירד דקופ ציניץ. ואפילו נניח את זה בירמנט, אז הער דקופ, יזו ברנגבי סיניון עם דפרנק מסתשבית. ונפקימין אפון דצווי גזבונס, יזניש נור גלט נוח גזבונס, נוח גזבונס, פיאנדר צנועה. פון די ארשתי צנועה, בסעלה אין דפרנק מנדות פשאלה מיילהם, ist das einen bisschen bringig in Zerbrochenkeit. Er hat das was allein zerbrochen. Es ist alles in Ordnung. Das, was der Kopf der Funk muss für die Fies, also ist der Eberste verschaffen, also ist das. Da wird sein dabei ein bisschen voller Ruach, als der Hals in Niederrücker, als nicht in Schlanken Ballgeibe, als der Fies in der Punkt wie jener der Funk muss sein, der Perron muss sein jenem. Was schenken die Isbonnet versteht da in Tanje, אז הרניש בלתי ניסי נורדנוק. נגיבי ספרות ונחרגל פרנקל שבקלים. דוס ותברנגי ניסי נורד שם שיפלן. דוס ותברנגי עצו ברוכן כזה.
כתוצאה מזה, ופרה מחת, אי בדרך לחש מיז, ולידה ראינה את הפרבון מתנשוות, נעלית בנה ואין גוף, ופרבמן, ופרבמן, נדבר לשופרו, פריז, ופיד דפנק מוצאים קופ, ונדקב דפנק מוצאים, ופיד אין, ואין, אין, אין גוף. פרגוי, תגוי, אתה תקיד שייך את זה. מה שאין כן, אתה יודע מי, עזר נידריק, עזר ניסוי עזבת זיין, דוס ברנקס וברוכן קייט, הוא נפיל לגב הגוף, אפיל לגב הגוף, לגב הגוף פרנדומה בנסינה, מתקי בזהב, הוא נהרג בנשנר פרנם. ועל פי זה, יפרן פרד גם שזך, פבוס דורטן סידר שטייט, שטייט עוד, שטייט אין סידר שטייט עוד המון ההיא, und in da in Texas mit da war aber mal gar befasst da in Tanje in der Retter wegen der mir vom Wachsen I bring them there as a baby a holz that is in dem dafen zum brach auf kleine spendelach a they they got da per sich zu brach da in ein punkt zum brach hat nicht nur stamm niedrigkeit Alle Gerser sind schäufe zu angemen bei Jeden, wenn alle richtig kämen. Aber dann, einmal darf man Zulgabedämien, darf man das nutzen, Zulgabedämien, darf man das nutzen. Beide Gerser, sei oder Mittei, sei oder Mittei, sei oder Monat, sei beide Gerser sind mit sich. Aber dann, für wen sich in was für eine Zeit und in was für ein Mann. Beschaß mit der Zepel, bei sich zur Brochenkeit, jemals, ובאז לתובד סברוכן קייט, אז זה רניסט אין אורדנוק. אז חושר זה רמדת, חושר זה שייג באמת זה רמדת. ברנק סברוכן קייט. ודי סברוכן, שדו הטייפס, הנה באמת, זה טייפס, אז זה החילק פון אודם וזה אודם. ושאתי נאמר, אין הוא מצלם קוראים אודם, זה אודם, אבל אודם, מי תהיה גטע יחב גויים. אז יש את טייפס ברנק פרבין תם. ובמלד הזה, אמרת וגעית במצב הרוגל, יבוס פר איזבונס דבדיין, דבדיין דיזבונס ניצקן סברוכן קייט. פקר זה דבדיין ספרי לך, אבל בשר זכר גבן זיין העיד, ונרקן לרן דמי ברשן סטרע, כם קיים בנמי ברשן סמיטבס, וניצקן סברוכן. ובוס דף ידעין, אלא לך נשאלתם גרייס, אלא ביסנס ינריד את הזה ביער, ונפרס לחר בקר. בשעס אבר, אז שתיתן לגביס ממסב, אם המסב הנטים תום הלב ירברנק פריר, אז יארצה פרשטאות, דוד הפרונקומן, סוברוכן קייט. ומילה דרך שזה. דורטנין מסידר, רצח בנסתם הייתם. הוטנס כאים פרובלמן, נתוקים פרובלם פונטים תום הלב, ובאמר זה בן דרבבי שפל רוח. בוס אבר דורטנין דרבבי שפל רוח, אז יד הריד, הוטה גביס המילה. Das über meine ich dachte ich sitz Adam anai so goh hat sich gesagt mal schenken da da das behemt auf der mir vom wachsenle zu brachen kein und da das bannes und die wenn da pille da ba goh da par der sitz Adam Adam mit sein ist er hat goh dann habe für zu interessant am zeit der people da travelt mit da gewesen אפילו אינה עוס, עונה, הסמיתה, הגיצו הגנצה הבון אין דמי, אין דם כלל עושה. ועושה קצת גבלתי בזגנוח, אמרו, על קלפונים, אבל די הסבונת בסמירת זו, אין טניה, אין בסברינגס, אז ניסטין אורדנק. ונדות ברינגס בסברינגס בברוכנקייט. היפטרון דם פרק, פרק למד אלף, הלכורה, בהנה, אף אם כשיירך הרבה, אז ארצו מזח לעמק בניין אמן על קשור שתיים, ליש על זה בין מיכס רוח ולב נדבר, דובת הרוס מניחת הלב נדבר, ונדורדם יובל לתעס וגדילה, דורדם יצר קומץ עס ונעס וצגדכנט, יפנדס מלא יחס, אין בל נפטר, אף על פי הדורדם יצר קומץ עס וגדילה. פבוזר למנפטר,
ואף שאספס עם תסקליף הסנגה ולאי מצד הקדושה. מובן כשגעת גלר תפריר גורן די ארשתי פרוקים, היד הרדחים ואל תפרם אין אפן דדרה עניונים. עוד הקדושה, עוד הקליפה, עוד הקליפה סנגה. שתק הקליפה, אבל הרדח, וסמכן נגדי פרח, מכן חיבר מחלטיב. דבר עם האסורים מפולשל קליפסת מייס. המצווה, ידוח המצווה, ידוח קדושה, ידוח נטב ושרד. דבר עם המוטורים, דסי בן צחביה ידנוסטס. פרנן, דבר עם המוטורים, פרנן איברנוסטס במידה פול, הרסטל שם שמיים, לבדף כסן, על הזכם בהם כל מסך על שם שמיים. דן, ידידך, למייך לצרס, ידידך וסרטות, ברצניך לנלכוס, וזה הקורת והקור, וזה הקור ברצניך הנה שלום האלה. עבר, עבר, עבדם דפדן, אז פצה לבדה, אז עבדן אתה כמתאם עשר שם שמיים, לשתף סנדרס. ונעזם אצבוס, כן, קומץ אצבוס הגדלם. ונעצבוס את החמצת קליפת סנגה, ובמייל לדוקטור פבוזר למניש טרן, אז בתקום את אצבוס, אצבוס את החמקליפת סנגה, בלי מצד הקדושים. כי בצד הקדוש הקציב, איז וחד במקימי. הקדוש יפרי לך. אין השכין השאיר, זה גמרה עליו, תכסים לכם. ומכן לדבר הלוכה וכל זה גמרה לדבר הלוכה, ובשעס אז בשמחי, פרשתית של גורנדר זה הלוכה. איזו הקדושה, אם פון קליפס נגע, נראה לו, שאם האטפס מהמיל, דיש מהיה, איזו סיום זה מבחינת טייפ שבנגע. אבל לסל של נגע, ונפילה מלדי שמיים, זה נכנית כנגדוש הממש, נרטב שבנגע. ובלוכן כוסב הריזל, אז אפילו די גצבי נסדך זה נרויה, כי אם בשעס אביד, ולא בשעס התפילה ותלמותירה, בשעס דבנו, וזה תלמת, בשעס לרנן, יצטרך להיות בשמחה, שמצד הקדוש הדבת. ובמילה, את עוד ישאלה, פעבוד לנו מנשתר, מדוק קצת, זה יובל דעת ודגדיל, אז הוא מנשתר. אף על פי כן, הרי כך יעמידם, אז אין בזדצה לקפייל סטרה אחרה במינו ודוגמסו. בוד ישראל ובוזל מארן, היין פה בוסעת בעצם קליפה. אותה די דרסי דרדי דף מברכן קליפה סנגה. קליפה סנגה דף מברכן לקפייל סטרה אחרה, מתאיני וסייך פרבונים סטרה אחרה. כמה עם הרזל, מניו בי אבא לשדיה ונרגים. עמדה פביל הקנהולס. ידי הנצל פנו הק, דפך זה עם פנהולס. בוא זה עצמנו. אז דווקא זו ברכן די הולס, דפון כמו צו הולס. על דר הזה ביוננו, הפדבדן לקפייל, סצרה אחרה, במינו ודוגמס. עד כמה עם הרזל, מניו, בי אבא, לשדיה ונרגי. הפמן סנמפן די הנצל, הפזק, פון הולס גופן. ופוגע בקי יצבי. ובמילה, ובאם אין ארטס, אז יום לדוי אספד גדילה, אז זה, אז זה סדר. ברכם סצרה אחרי דרוך אספד, דרוך אספד. ועל זה נאמר, בכל עצב יהיה מסר. אז קורדו המילה, איסרן ובוס דוי נאספד, בוס דה מילה, ואיסרן יעשים לך בו אחר עצב. כדי לכמה. וכאן בוויצר לרנן, אז דווקא, הם עשיתים חייקום דווקא נוח בכל עשות. דוסי, זה עושה בדיוק את צווי ביורים. צווי ביורים, פבוזר, הם נשתר נעשי עשות. אין ביורי, אז זה דר סדר, לקפל סצרה אחרה. עשו את הביורי, אך באמס, אין לבניל ברמריר עשן אפס. זה ברוכה קייטן, זה פעם ביטרס קייטן. על רחוק אמר פני השם, בסרפשוס ובסצרה אחרה, זה נסניץ נקרויים בשמאס וקלברות נקדש. ברם זה הכל זה קרן כנסבוס. פרן אצבוס ופרן מרירוס. אצבוס היא, כי אצבוס היא של ליבה מטומטם כואב ובין חי בליבה. אז אמן שזה מדיק, איזה פרשלופן, איזה הרסרבצניס, אין חי בליבה.
אמנתי פרביטר, פקז, אמביטר, הלפט. מבדן, דרלם דלנר, ניס, נעים, פנסים חנף מפמררות. אם גדול שזה יחדות שלסת פירס, שזה חסת ושזה גבורה. זה דברים פנסים חדל דברים פמררות. ובבית זה זה עם פנגדול שם. ניס פנקליפס נגע. ומדוי דרכי לכפן עצבות במרירות. עצבות קומת פנקליפס נגע. המרירות קומת פנקליפס נגע. מרירות קומת שזה נמחה, הרפס. הרפס נשנו פמרירות. ובמרירות הכסבי זכן, פרבוס אלי יוחל, פרבוס אלו מניסטרן. וכסבי טיים, אין טיים איז, אז זה דר סדר. תקי פנקליפה, אבל זה דר סדר, לקפה על סצר אחרה, תפניך את דר קליפה. וממנו וזה כמו עשו. אז לא הייתה עניין זו קצר, אז הוא כבר כנס וסמררס. אז בסילי במתומתם, אבל מרירות ולב נדבר, אז עד רבה, יש חייד בליבה לספול או לסמרמר. נורא, זה חייד בכלל גבור, זה כדי שיש, ועושים לכם פסח סלדים. כי הלב כל עוד משתיין, פרנם, פרנם, שים לכם פרנם מרירות. חייד שזה גבור. ולכור הזה זה רמוד נזח. דלסה וזוקסה, זוקסה, הדרמת ש... ארצה גבוס פריר דלסה נפרשו רשפטר. ברשפטר נפרשו רשפטר. אז זה כנס בסנס. איבא זה פרעמון כמו סוגן ספר פולים. אז... אז זה דרסה דלק פייל שצרה אחרה, אז זה קלה, זה נתכנס בשמרר זה. וזה קודם, תאי שינדרוב, אז פרן, דאר, הקלי נבא אליהם, וסיים על זה, זה זה עצמו מפרנס, ניספו פרביטר כעת, מפרנו מדי כעת. ונדל זה בביל בבורן, נפילה את הדי ביילה, איזה איך נתגפר לך? פבוס את הדי ביילה ותיאם דסת שבוס, איזה איך נתגפר לך? פבוס ורמדס דרסדר, רק פייל סתר אחר. דסת בבורן, נפילה את דבר. אבל בכלול הסבות דרן פר, בכלול הסבות דרן פר, אז זה כנת שמרר. יש ברת אנדר שיילה בר. ארגזוק פרייר, ברכם סצר אחרא, זזי דל סדר, לקפאי על סצר אחרא במינו וזוגמוסו. ופשעס מזוקס, אין בעל נקי אשבוס, נו, איזו אשבוס מוקליפה, איזו חבוד ברכת מוקליפה, זו איך זו אשבוס. פשעס מזוק ברכת גור נשן אשבוס, איזו חבוד ברכת מוקליפה. דאב זו דן אפסעין, בסצר שחד סצר אחרא. ומזוקת מרירס כבר נשפון קליפה, מרירס גבורת דקדושה. אז אני דוקא, אז לעיתים, יצורך להיר הפנות גבורת הקדשת, כדי להמתיק הדינים. מהמתיק הדינים שהם פנות נפשבאמת ויצרו הרם. כששאל את חס ושלום על אודם, בכלל את הסנית כנסדר שקם. נרפיל עבדי ואילה, וסיון ברכתו במינו ודוקומוסם. איזה חדם, אל תדע מיילה אין גבורת קדשת. בודי מיילה אין גבורת קדשת, להמתי קדינים. דיבס מזידים נפשבם פיצרורם, כששאל את חסו שלום על האודם. כן, הדין נמתק כאן על הבשר שם. פרנה נגבושתית ומספרם בנגיע סדליקים, ונשניסטים גשב פרונז. נאמן הבורט, וזה הבורט, לחור השלחת הבורט, ומכוונת פסיתו, ומתזו מהפך, הפגות הבורט. צלצח באין פונד דגמוי סב דרופר שטייט באיסט יפרי סעדיק היי רי סעדיק היי זה כמה צירופים פרנן רי סעדיק היי
רוסי, בבילקס, פרנה יודע סדר, הרי שי צדיק, איך אתה פסוק, זה נסמבות. פרנה צייר, צדיק הירס, ונצייר ללכת ליכסיקה, צייר תסלות לבן. ידעי בזעפים שנחזו לשאול המפסצורה, ומצדיק וסווידי צירוף עם דעניונים, נעם טלפון דצורה, אמרת עושים ברב צייר. זה העניין בסכת קבולה. פרנה ברדרין אין הבית דצור הזה. וזה הסידור דינים, העניין פונצורה. במדגלרן פריר, פבוס הקטים תמר לב. פבוס זה צריך לנפשבה מתפרשתלת. וזה פילט מנפשבה מת, זה פרן סווי וגן. פרן נווג, ובסדר, עשינו גבל כמיים לשתס, ומת גייס נעריים ורפנשטיין, ונגם שגויים באים, ההולסמן, ונגם שגויים באים תקוע מים. בוס יבן די הולס, ופרן די יש עם אדרש. פרן הזה עם אדרש, עד די הולס יגבן הביצרה. פרן הזה עם אדרש, עד די הולס יגבן הזיסה. תאר את זה, את חיים, אז תאר את זה. בוס זה בוס דבר. בשעה עשה סידות שתרח לבוזה זו פרשתל תפנמת, ידעת שווי וגן. אין וגי פרנן, מפלטה, מברפת הרעין דיזיסקת פנטרה, דיזיסקת פמיצווס, ברפת הרעין דיזיסקת, ונדוס פלטה פנוב שבאמץ. ודוס שצריך את הנה פנדטיימים. עם ברכס קרישמה, עם ברכס יצרר, רצמה מודי פנים, מודי חייסה כדס, מודי סרופים, וזה את הסטון את קרישמה. ודרשר שפנב שבאמץ, פרן דמרקובי על יניהם, ופרן פני יודם, פני שר, פני אריה, פני נשר, ופרן פני יודם. ואלה חי הסקיד, איזה סלמצח פעם פני אריה, ואלה איפה סלמצח פעם פני נשר. זה נפשבה מתארת, עדיין שרש, וזה זוכר, זה מלוך, עדיין שרש שבוטל צולקות, עדיין שרש זוכר, זה דוק שירה שמי ושנו, דת פל צריך את הפעם. דת זה ההזבונס ודת פל, דר שירה שפנוב שבא מתגופה. פרנן היה אנדר נזבונס. בבייסם דיזיסקת, גשמק, דיזיסקת, הם אמץ כת פנטר ומצוות, זה אמץ כת פנולקות. דזוק זמן, אז אין הדין נמתוקן אלא בשורשן. זה צווי וגן. אבל בוס די בסטה וגן, נמצק את דבר, בשעס מפלטות, דורך להזיס האול, דורך להזיס, זה פלט איך את המתוק, אבל נשת לי גנצן. בשעס אבל, גנצן נשארת, על דר הזה, בגרס, סתם פנחסידי שאידן. המביל פל נפידן, הפעיד בשר זה, פרקקל גברניש במידיו. מקיימתם סתם ורדן, וצזכן, מקיימתם מונם ורדן, ומפרפירן, ובגדיין זיידן. עד אמנת בגדיין זיידן, לא, זיידן זיידן, גבן נקחה לך, אפשרון צורדן גוס, ובהרבה מגשמק. ואין הנדין מתקן על הבשר שם. על כפנים, פרס פן הזיידן. איזה לוחן, אמרו רזה, אלא מייר גדודם יצרותיו. תגמר את הכלילים, ירגי זאת מתחשב ליצרורם. ניס דיווק פון לקפייל שצרח לה, אין הפקד זוכן שרש. והיינו, בס מן שלהילם, ירגי זאת מת, שלהילם, אל תפקד, זה תנו את עבדיין שמחה. בס מן תגמר להילם, ירדם, היינו בכל עת שרי בנפש שצריך לקחת. ‫תזהר שבן פרשטופט, ‫נדעת שם דפון כמו קומנדרסון. ‫עכשיו הקשר
שאישו המיוחדת הוא ראוי לקח לרב בני אודם. זה בשואה שהוא עושה בלב אחר מלדלמם, עיקר בלי שום סיבה. בכלל, נצטם עליהם, עזך וסירוי לרב בני אודם. ובן זה דיסאית, עדר סייבו מדיק, עוד פרווה עדר סייבו מדיק, עדר מלדלמם, עדר כך בלי שום סיבה. ופה זה פרס ימל שעשה קשר. אז ברנקסך, בשם פמבל שם טוב, עושה שאין שמחה לבבשר, אין שמחה לביין. זה עדין עניין טוב. עומדת בשמחה ביין, צייך את העין, דוח נתוק עם פסר שלומם, אבל זה אין שמחה לביין, זה העין צייך את הביין. לכאורה, ‫בעד לפייד להם פרי לך יונטב. ‫יונטב, ואיש מוכה בוכה, ‫מוכה שישמחה. ‫הרפיל, תרפיל תמית, ‫הרגלב סבר, ‫אז יונטב, יונטב דעת פשאל ‫לגיל העיר הלכי, ‫ופנדם גיל העיר הלכי, ‫איזה בחד במקים זה פרי לך. ‫וביקום דריים בשר מציין. ‫אז זהו גשת מזגם. ‫ברנקמן בשם דמבל שם טוב, ‫המושל, ‫השיגבד נבא מלך, אני בן פר יוקסו ושם פרשתי מנשן, סביסנגור פרשתי מנשן, וזו מתגעת כן בגריפנית, הנה עיד על הזך. ומתאמור אותה בקום הנה עידי פונטט. בקום הידר זה יפרי לך. הרביל גן טנצן, אבל הרכן יש גן טנצן דורשן. זה פרשתי אניש בסמטה, בסמטה זה יצא לנה עידי פמלך, זה בסמטה פסמלך, זה המשכן אנו גן טנצן דזכן. מבדן, זה הרגישי ברמפון. וזה זה נפרי לך פנדי ברמפון. ונגיום את זה נפרי לך פנדי ברמפון, זה ארצן פנדי זה פנדה במלך. דף זין, אז איבדה נפשלי כיס, זה אונגית לנו נפשבאמיס. וכל זמן, אז נפשבאמיס, הר הוטנט פבוס את זין, נומד, פנדיין עיונים, ישבר, אז על זין זה... אדולזיין דיאטוס, פמילה דשמיה מתאמס. דפר דוקטר, בשעה סבר סייבו מדיק, שיד נמיל דלמה דרכך בלי שום סיבה. איזדאי, אישה עשה קשר, הפלאפה, איכו העצב, לי יש ממורה זכור בנו. עדיין מורה זכור בנו, וזה ידב שלהם. ולקיים, מה עם הרזל, לילם ירגיז וכולו, כנל, ואז לילם דרגי זה סרטיב לצרור. ובזה היא פטר מעט ושמילה דלמה. קדם כל עד עושה עניין, הבשעס, דווקא בשעס דעת ושמילה דלמה, יום תדעשה את השעשה קשר, אבל אין להם תאמס מלדיס מים. וניתן רוצה שעשה קשר, עד רבה, דורדם ברטר, פוטר פרנס ושמילה דלמה. פבוס ברטר פוטר, והזוקסין פבוס, ואנדר זוג פשעת. פבוס ודעת ושמילה דלמה. ברמתם דנגי בזה. עוד על דר זה סתם בלי שום סיבה. זה פשט מתמיד של דנגי בזה, זה בלי שום סיבה. בשעה שער עלי, נפסון שמדבן ונכנדן הנדרקאית, שכשיש דין למטה, אין דין למעלה. זה באמת, זה יודע, אמרת הפוטר במשל דלמה. ואחר כך, יוב אלי דשמחה, אפשר דשמחה מיטס. נור זה רוב. וספרנו את דרשע עשה קשר. אפל בדיח דמתוק עשה דינים. אינו זרוב, זה קום את שמחה מיצס. בבורן זה הפרש שזך. וכן דח מיינן, העיד איזך מדבנן, זה נדרק איתנן. ונאו.
דונלד קלרנס, אפל נוכל נתגנוק, דפמם של אמר, אמר זה בירקד, דקר נאין, דהיינו, נידה תשר, בשמחה בתקומן, מדסלת בספן, פונדגרסם, ושארת, ארצית, אוקיי לך, פונדיך עלינו, תדוק, אז זה פול זקסה בידוי, בידלו, עד ארץ שנזיך עליהם איכל. זה לא קרנית פקר. מה זאת? יבר איזה שמחה אמיתית, דהיינו. שזה יושב בלי ויפל נחמה בקפליים. אחר הדברים והמצא לנה, למה ללי והיה מסכים בלי ספק. ‫הסתכל סריכסיק, ‫ונידרק איזיינה בשר נשתנורדנונג, ‫שמדם נפשבה מיז, ‫נצא לזכן. ‫תסתכל סריכסיק, ‫שאני רוחק מעיד מהבית בתכלס, ‫בתכלס. ‫תסתכל מסדר רוחק, ‫הוא נצטם רוחק, רוחק בתכלס, ‫ומצוק יש למסוי וכולם. ‫אך כל זה דחני לבדים, ‫והגוף, זה ער עליהם שיתר עליהם. ‫שדה בעיד מדר גוף מנפשו בעמית, ‫שדה זה נשומע. ‫דאפר ביסן דאל נדרקת מצדק פרי עסק ימס. ‫נדעתק שיוב על ידי שמחה ‫ורדם בסרט פרבי גנב דרופנן. ‫תקי אל תנקריכסיק. ‫דה סאל שדבר, ‫בלכר חלק פומנשן, ‫זה מצוק יש במסויב. ‫בלכר חלק פומנשן, ‫דה סרוך הקמד מהבעיה. ‫דה זה חלק דנפשו בעמית. ‫ואז תצטרך מנפשו לקיס, ‫אז העיד, הוא נרניס ‫תארגר פנדמקל שבקלים. ‫נובדן, ההוטר נפש של הכיס, ‫אז אינגולוס אין נפש הבאמיס. ‫איבא זה הפרטון, ‫זה חרחמון עשב דין שם. ‫איבא זה הפרטון, זה הפרדן, ‫הרויסנם, פונגולוס, ‫ידר ברטר וסייד לרנד, ‫ידר מיצו וסייד המקיים. ‫בייס מייסן, נמטר, ‫הרויס פונגולוס, ‫במנף של הכיס. ‫איזה עזר הרבה. ‫איבא זה עבדת פיילן בהם. ‫בוס מרד, הגולוס סיגרסר, ‫איזה עוד רחמון עשו פונגולוס. ‫בוס מרד, ‫פיניזר תשאר, ‫זה עבדך מבין בין, ‫הפיניז גפר לך. ‫נה, זה כי יגי פר לך. ‫למשוק יצמצו ומרוחק מיד מהבעיה. ‫ומאלה, וזה אפס ברנגן. ‫בוס מרד, משוק יצמצו. ‫איזה רחמון עשה גרס עליהם, ‫במילה זה חייס, ‫למדתי אני כמה מישהו, ‫הגרס על החייס, ‫בוא זה זה חייס, ‫זה חייס זה אדנם תרוץ, ‫לשמחה, זה אדנם תרוץ פונגולוס, ‫זה דין שם אדנם תרוץ. ‫כי הם עסקים בלי ספק, ‫זו כאלה, אני רואה כמו אין מהבעיה, ‫בתכלס, ‫אני משוק את המצוב. ‫אבל הכל זה שאני לבד, ‫עבר זה זה אני לבד, ‫הוא הגוף עם הנפש החיון השווים. ‫אבל מכל מקים, ‫דוח יש בקרבי חלק הבעיה. ‫פרנט זה חלק הבעיה ממש, ‫בסייר שנפילו בקל שבקלים, ‫בסייר נפש של הכיס. ‫אם ניצץ של הכוס ממש, ‫אמרו בלבולח קסם, ‫פרנט זה נשומע, ‫פרנט זה ניצץ של הכיבוס זה נשומע. ‫נורא כשבחינות גולות. ‫אם כן, זה עד הרבה. ‫ובעל זה מדוק קצת, ‫עדסי רחמנות עבדי נשומם, ‫מדוחייה מוספרקר. ‫כל מה שאני בתכלס צריך כמו בעיה, ‫בעתי ובשיקות, ‫הדרי נפש של הכיל שבי ‫בגולת גודל יצר, ‫ומרחמנות לא גדיל עמד. ‫מדוחייה מודרצייש, ‫בוס מרר נדריק, ‫מרד הגולת עבדי נשומם, ‫ומרד הרחמנות ספיר, ‫אבוס דבדיין, ילדף. ‫איזה עושים כל מוסף וחפשים, ‫הפלי ציו ולהלב של מגולת, ‫מגולת זה, ‫הרויסטו מדין שום פתאום גולת, ‫לא שיבה, על בי סביר, ‫כי נורא או קדם שום שלב שבגופים. ‫זה לא קשב על בי סביר, ‫כי נורא, ‫בבחלוש נפוסק בנגיע סנדורים. ‫אבל זה סיניסטה מגיפי המליצים, ‫השיטים זה יער, ‫אז אני שם עבר סנגר פעם בסבין. ‫הוא נזר נשם פרבינצח מתגוב, ‫תסל דרך, ‫והאיש הפרבינצח מתרמן.
ומבשר זוג הזה, כסף קריסטוס ליפסי, גצר הרויסט פונדם קשר המתייני למעבין. זה עשית שוב, אבל בסביב כן הרעה. ‫את הפרעננם גם תחייף, ‫הפרויסם את זה נשאם, ‫על בסביב כדם שנסלב שבגופים. ‫בסייה מולצי דוח הייתה נכללה ‫בערב ברך ומחדש מבטחלס. ‫וגם עתה כנו, כנו, ‫אבי בלרחתי צד על זה נדן שם ‫כלולו ומיוחד לבית ברך. ‫דוחבות שדות, ‫כשעושים כל מגמוסי ותראו מישלס. הפלאל בלבן אונטון תיר כל הספנוסי הכנאו, ובפרט במצוות שלו לזכור ועשר זוגות. ארבע ברנדון, וזה נמפן מרית פונגולות, נדון שם. מודלזיין שובר בסביב כנוראו, וחוות סידות, כשעושים כל מגמוסי בתיר מצוות, פיגנוג לחורה, הייתי לארץ הברטרה, בישמייסי, זה עבר דווקא נצנברסון. הייתי תמיד שם, זה בישמייסי דווקא נצנברסון. הרמדי כל מגמוסים. הרויסים את הנשם הפונגולות, כמרץ לחצויים. עוד אמנם תרוריסט פונגולות, עד עדי פונגולות. בשעה עשר תו תמיד שם. אבל המצווי נעיפים, פמיצווי סמנה שמלומדו. ‫אחות נשכן חי סינדרוב, ‫נשכן אבא, נשכן נירה, ‫ומגלרת אינן הפרוקים. ‫אז כאילו מעמיד שדווה מתחייס. ‫עוד הרעיין פון אבא את השם, ‫מסעדה את השם בלעדיין דווק סמי ברסים, ‫עוד המסדיר את השם, ‫את המרץ, ‫והפרס נדח. ‫פרנו יגמולת, ‫נמצא רעיין דמחייס זיינם, ‫במגשמק זיינם, ‫אין תראה מתפסים דמי ברסים. בשעת הברסי מצלנו שמלומדו. היא מסבלכת חלק פנשמה, פרבינטה מצלנו ברסינם תרוית פנגולות, דם חלק המייסי. דם חלק מהרגש הלב, דס פרבינטה מצלנו ברסינם. דס בנגיעה, כמה מצלנו ברסינם מתחייס. ובאני דס כשעושים כל מקום, כל מגמות שבתירו מיצוס הרבה. הוא נתאר איכת, איבר לרנד בשיץ חסנית ועיון. וזה המשל. ביבד זיין, העיד לרנד תארם. נאין ופופסיקה מנוטה לתוק. זה בגדר כבר, זה לא. אבל אין מנוט לזה ביצלתה לרנד. ושים תרם דגן. דרי, בזה מנזווית של תארה, הלארץ נאינו פופסיק מנות עזוק. זה כמו צריכתיק. בי נאינו פופסיק מנות, הלארץ תארה, אבל זה די מנות וזרח סייט, הלארץ נאינו פופסיק מנות תארה. אי, הלארץ ינשתה כנורדוק, אבל זה סיפית תארה. על דרך ודוסית בנגיע, זמן, על דרך זה בנגיע, זה חלק יעשה לו. בשעס הלארץ במוף, ‫אבל זה פרבינטה מתנאי ברסים, ‫דם חלק השיסקי פנסך לו. ‫דם חלק היוני הפנים, ‫זה פרבינטה מתנאי ברסים. ‫דבדיין אבר, ‫כשעושים כל מגמוסי בתיר המישות, ‫הפלהל בלבן, ‫כל עשר בחינסו כנל. ‫בן עזר מלביש, כל עשר בחינסו, ‫בשעס הזיקים המישות, ‫עם את הרגש פנימי, ‫עם את אבס השם, ‫תיר את השם, ‫מונחת עם תרם, ‫כל מגמוסי בתירם. ‫דוסי בכלל מצוות אונטרם, ‫ובפרט במצוות תפילה. ‫הפליציק הלוואי בצר למגולוסם, ‫נתפיל לשרייטר סמי ברסים, ‫המדעים פונגולות בגופים המשוקט. ‫הפליצי או הרויסם את זה שם, ‫ממדגר לדווקא בהתברך. ‫ומבדוי פנות שוב במסם טבעים. ‫דולושן חזל על הסך הרצרת, ‫שוב במסם טבעים. ‫לחורה את הספי בזונזר עניונים. ‫שוב, דפשו בצלנו, ‫מסק על זה מעבר. ‫מה שנטבי, מה נמתה בזך, ‫הפתן לרנטר מקיים דמיצוס. ‫שוב, זה לא שנובר, ‫גד שוב, מה שנטבי.
קייזר אלתרבה, תשובה היא דרצה של אום קרן דנשומה, ועשית אום קרן, מראית נשמה תשובה פה בארץ. מראית פרן הפוסק, וזה פוסק, ורוח תשבו ללוקים, אום קרן דנשומה שמי בשם, וזה יקום למטה, ובפרט גוף נשמה תנגולות, איזה זוכ נגולות, איזה אום קרן דנשומם, ורוח תשבו ללוקים. דחבוז פיילט מנדם ורוח תשבו ללוקים. דורדם, דובר, זו כפרי כל מגמות ובטרו מצוות, ונדריק יריז, דמייסים טבעים, דמייסים טבעים, הפרויסים, דנשום פונגולות. זה סיין דח. ארצו דמייסים טבעים שיש, כדי להושב חלק הבעיה, אף למכיר בשל של דקול עולמים. ידעת דרתאיץ, תשובה מסים טבעים, עשו תשובה, עשה תשובה. הליקס נמיין, אף אומקר דרנשום הצוריק וזגוון פרייר, ורוח תשו על הלקים, דוחבסו קרט ונומה, דעת דוח מסים טבעים שיש. ובפרט ודוק פרייר, אינטרם מסת, בפרט נדבנם. בפרט לזגר, סתם. אז נחזור 10 מינית. אז נחדו 10 מינית. ובזה יפתיע בדעתי כל יום בשמחה רבה, ושמחה סנפר בסיסם הגוף המסובב. בפרנס ויאבדס. פרנס בוס פצח במתנגוף ונפשבאמיז, ובוס פצח במתנפשלקיז. לכאורה, אותו דר עניין בסרדוק דם, אז הבדסי וזה בשמחה רבה, תורדם וזנשום משוב על בסבי כנורא. בוס פסח מסוגוף נפשבה עמיד, הברת המשוק את המסוב. זה אמן שעוד שווי זכן. פונאי זכן בהם, איזה פרי לך, מצווי שזה הייתי זר פרביצרת. אז זה כובד שווי סימפרסת. דוקר דונאין. ‫בהם טיירר, ‫לנשום היא טיירר וזה נפשבאמית. ‫אף על פי אמצע זה נפשבאמית, ‫בלייפטר, בלייפטר, בלייפטר גרוב, ‫מרוחה כמו שוקס ומסווה בתוק פרייר. ‫אבל מצד נפש של הכיס, ‫יד למול זה הרבה שמחה. ‫אנם תורס עם פונגולות. ‫אז תית מעשם טויבים ואת וניש ‫מסיקים וגיב אויכת? ‫לא, זה מבל בל תמלרנו. אז לכאורה, רסח זה אלדינג בגנאי תנועה. רסח בגנאי תנועה, פונרוס מדינשם הפוגולות. וברנקס וייטר, פלר מצלם מברכתוק. עודת דרים פונציאס מצרים, בייציאס מצרים של כברכם. ואז מגדפת אנצלפן. פארוצים גיבלת הפבאי להיכנית, נו ודהן. ‫אתה מגיע מקף, ‫אתה מכן שלך צריך לעבדה, ‫רדנה, עבדה גם תצאת, ‫נשתה עבדה, ‫בוס מדפן צלפן. ‫הדביר את המי, ‫הדברים פה מצרים, ‫אני צייס מצרים, ‫והם ברוך מיס, ‫אז יש חג שלו בגש מיס. ‫הדברים פה נצייס מצרים, ‫נתעמחת לו, ‫נשתית ברגם מחדם גוף נפשבה מיס. ‫הרן צלפנם, אף על פי, ‫אז הרי נשתינו ארנוג. ‫פנדס מגוון של אפטר פונם. ‫דוסי דצנועה גוון ברוכנית, ‫במיר גוון בגשמת הזה. ‫ודוד זה חילק גגול הפרנציאס ‫מצרים מצטר, בדיגול האסידה. ‫בדיגול האסידה, ‫עזרה פילה איסטר, ‫הצדק מגלך נוחציאס מצרים ‫גד פירוס האימר. ‫פירוס האימר היסטר,
ארפל דמביר אין אימר, מן הפסבאמית. הברצית מצרים עליהם, זאת אומרות, כברך העם. ונדות דווה ואידן, אותו דשימחה, פונדם וסרנם תרוידי נשם מפונגולות, דשימחה לגב ודירוף, אז זה כבר. מנדסלת. הדבר שם טוב. גם סייטן, אשר גבולת מחן לכתיק. עיר בגמטרי ירוד. ורט לכתיק, ואיזה מה מסתוסך. גבל המה. גבל המה לא מסת שבת. בעלמה גבל נוח שבת זה כגבל דיקשן, ששב. ועוד שם טוב, גדול כמדף, עם שני לכת. עם שני לכת. עם דתרמידים, הרוגדים. גדול, יעזר אין זה גם הפיצק. פיצק, הקלין המדבייה. אז יד הרעיני הרוזגן מפקשנה, הרוזגן מן הפצק, וגם גזב גן כיפן ליכט. ברצה זה סייל, צר גזוק, אז זה פעלה זו היא נשווס מטר הרוזגן מן הפצק. ורשם טוב זה כל טוב. ופעלה זה אמון הפשוטה. זה בכלל לגבי סלם שבת לי. כבר זה סייל. הכלל סבר זה נגוון גנוג, דבר שם זה מדרונם, זה אייבל לכסלך. וזה שעושה את אייבל לכסלך. זה הנגטרופ של דדך, אבל גרוי סעב, זה שתיק ירק, זה צפחוין. את מאוד מצוין, זה אייבל לכסלך, ומודה שאת גברנט. אז שמחשה זה גזוק, עוד דה שזה ברושם הוא פתאום. אז אייב ברנט אחד. וגדוק סטינג ימורה, אז בצלוק החסטר, כבר נהנה חסטבת, והחדר שבוצע גוף נהנה מן הגוף, זה בסיס הגוף למה גוף. פרם נעבד הבאיד, עברמה, המתחייס, מתרמיסס, ופרם נעגש מתקדח, אז תו ילפל, תו תרמיסס, ועושמדף את זה כבר. פומבוסת יענו אל המיירה, דריקה נחס רוח, נשפן תמוד, תמוד איזה, עשית וסלחת, הלכת לחוץ. גש מצד הסזים, ולנרוך הסזים. ובשעה שהיית ונסעת פומבר המקדין את הדמי ושנו, פונדם מדענו אנחנו שזה שטרק. ועשי דענו אל המיילהם, כבי יוחרו, פונדם בסי, גש מזה כזכן. הגוף נהנה מן הגוף. נהנה מן הגוף, עושה מן הגוף. פנדי גש מזה כאבדה, פנדי פרשת אבדה, פנדם זה גוף המלך, זה עשם המלך. פנבוס זה עשם מלך גוף ננה, מן הגוף פנדי גש מזה כאבדה.